הרגתי בן אדם, אבל זה לא משהו באמת שקרה. איקס? לא משהו. אוקיי. כמו ההתחלה שלי, גם זה לא נראה. הייתי בא לכל סיבה, הייתי ארפה, הייתי צפה, הייתי נאמבר 1. הייתי מיסטר פי, הייתי גם איתי, הייתי משהו מיוחד, הייתי משוחד, הייתי רק שומר סין, חבר של הנשאים לא היה גמד שממני לא פחד. מכל מקום הגעתי לחברת השמירה, ובחיים שלי העברתי בעבודה אז ביום בהיר, הייתי לא צעיר, נתתי כדור, אז סגן ראש העיר, בבית החולים אמרו שלא מצליחים, הטבע מהדקות אמרו הוא לא בחיים, אז נכנסתי בפנים, הוא היה מהר מאוד הבנתי, הרגתי בן אדם. הרגתי בן אדם. הרגתי בן אדם. הרגתי בן אדם. שיט. לא זוכרת מה קרה, כולי מסונדרת, תחרות המנורה, כל הילדות שלי הייתי אוכלת מתקים, את הברק ראיתי מאחורי הסורקים, הייתי הולכת חסות, מרליטה את הגוף, הייתי ילדה ראשונה, הייתי מחסונה, הייתי מגניבה, הייתי מצנופה, הייתי בריטני ספירס, בלי חפיפה. מכל מקום הגעתי להיות מנהלת אוויר, שם גם הכרתי את סגן ראש העיר, הוא היה מתחצף, כל הזמן מתחצף, היה לו מנומץ, והסיבה אחת, מאבטח לבן, אותו ממד, מעד, הלב שלי רעד, שמעתי בום, נפל שם המונד שלי כל אדם, בוא, צעקתי, הרגת בן אדם, בוא, הרגתי בן אדם, הרגתי בן אדם, הרגתי בן אדם.